סריקה של ה-Backlog של מערכת קרשקר בפיתוח Agile. מערכת קרשקר זה בעצם אפליקציה שתאפשר למבוטחים לדווח על התאונה של הרכב שלהם יותר בקלות. בסופו של דבר יש לנו כלפחות 20 ישויות, זה פה בעצם כל הישויות שיש לנו שמוחלקות לאפיק אחד של דיווח על תאונה, פיצ'רים, שבעצם מה האפליקציה הזאת עושה, user stories, שזה בעצם להיכנס לתוך הפיצ'ר ולראות מה שצריך בשביל שיהיה הושלם, וטאסקים, שזה כל אחד בעצם קץ. עכשיו יש לנו את ה-Backlog עצמו, קודם כל האפיק, דיווח על תאונה, זה הדבר היחיד שהאפליקציה כרגע עושה. יש לנו את הפיצ'רים, שזה הכנה להערכת שמאות, תיעוד אירוע, בחירת רכב חלופי ועוד. מתחת יש כמובן, נגיד למשל אני אקח לדוגמה, הכנה להערכת שמאות ראשונית. מה בעצם צריך בשביל שההכנה להערכת שמאות הזאת תהיה? צריך גם עיבוד תמונות וגם התממשקות לרכב טכנולוגי. גם למשל בחירת רכב חלופי, להראות מה שכן בפוליסה, מה שלא בפוליסה. תכננתי 3 ספרינטים. הספרינט הראשון מתעסק רק בדיווח על תאונה. בעצם דיווח ותיעוד, מה צריך לעשות. ניתן לזה איזה חודש של עבודה, כל הדברים פה הם בפריוריטי 1, מכיוון שזה הדבר המרכזי שאני רוצה שיעשה דבר ראשון. כי אחרי זה מספיק לי לשחרר את האפליקציה רק עם הדברים האלו ולהוסיף את כל שאר הדברים בעדכונים נוספים. אז כפי שאתם רואים, הכל בעצם נמצא פה. השלב השני זה שמאות. השמאות זה בעצם כל הדבר שקשור לנזק הרכב. אנחנו נבקש לציין את הרכב כמובן, לאסוף נתונים והתממשקות לרכב מתקדם טכנולוגית. בהתחלה כמובן אנחנו נרצה לעשות הערכת שמאות, כי יכול להיות כי לא תמיד אפשר להתממשק לרכב מתקדם טכנולוגית, לכן זה יבוא אחרי שנסיים את הערכה עצמה. השלב השלישי זה בעצם הבחירות לאחר הערכת שמאות, שזה הזמנת גרר, בחירת מוסך ורכב חלופי. עד אז הלקוח פשוט יקבל את התוצאה וינסה להסתדר איתה. כפי שאתם רואים, לשלוח רכבים ודברים כאלה. עכשיו כל הדבר הזה נבנה באמת בעץ היררכי של מה צריך לעשות כל פעם. יש לנו דיווח על תאונה, כל הפיצ'רים זה כל מה האפליקציה יכולה לעשות בדיווח על תאונה. ה-user story זה באמת כל מה שצריך לעשות בשביל שהפיצ'ר הזה יוגדר כהצלחה, ואת הטאסקים שזה בעצם כדי לסיים את ה-user stories. אז עכשיו בשביל שלושת הדברים שאני שמתי לפי 3C, יש לנו את התממשקות לרכב מתקדם טכנולוגית. אז אני אמרתי כמערכת אני רוצה להתממשק לרכב מתקדם טכנולוגית, על מנת לקחת נתוני רכב, זה בשביל הערכת שמאות. אנחנו בפריוריטי, בסטורי פוינט 3, כי זה התממשקות לרכבים, לבחור זה יכול להיות קשה קצת, אבל פריוריטי 1 כי זה דבר שהוא מאוד דחוף. רכבים מתקדמים טכנולוגיים ברגע שנעשה אותו כמובן. הדיסקריפשן כמובן זה רכבים מתקדמים טכנולוגית משנת 2015, נתונים שנתמכים על ידי חיישני הרכב וביצועים של 200 מילי שניות להכנת תשתית להתממשקות. ה-acceptance criteria זה בעצם מה שקורה, הלקוח יסיים לתעד את האירוע, המערכת תבדוק אם הרכב מתקדם טכנולוגית, תוך חצי דקה תחזיר תשובה. במידה והלקוח מאשר התממשקות, 2 ניסיונות, כל אחת מהן 3 דקות כדי להתממשק, ובמידה ויש התממשקות יעברו הנתונים הרלוונטיים תוך 2 דקות. זה בעצם הראשון שהגדרתי דרך 3C. השני זה בעצם הערכת שמאות עצמה. הערכת שמאות עצמה, סטורי פוינט 3, כי צריך לאמת את זה מול שמאי אנושי, ופריוריטי 2. דיסקריפשן, רמת ההחלטה תהיה 95%, תיאור יהיה פשוט, זאת אומרת רק תשובה, לא צריך יותר מזה, ובמידע חיוני שרלוונטי. Acceptance Criteria, הלקוח יסיים את ציון תמונות הרכב, במידה ותהליך ההתממשקות הצליח והנתונים הושגו, הערכת השמאות תתבצע תוך דקה ברמת ביטחון של 95%, במידה ומעל 45%, הרכב אובדן הלכה. אחרת, תציע לגשת טיפול ברכב, ובהמשך, זאת אומרת בספרינט הבא, יהיה אפשר לעשות דרך האפליקציה את הזמנת גרר ומוסך. אחר כך כמבוטח אני רוצה לראות רק רכבים חלופיים שאני זכאי להם במסגרת פוליסת הביטוח שלי. סטורי פוינט 1, לא יותר מדי קשה. פריוריטי 3, כי אנחנו עושים את זה גם בספרינט האחרון וזה לא כזה קריטי. רכבים אשר רק בפוליסה שלו, תוך 1000 מילי שניות תהיה התוצאה, פרטי הרכבים ותמונה. המבוטח הגיע למסך של בחירת רכבים חלופיים, בהתחלה יוצגו לו אך ורק רכבים בפוליסה. רכבים שלא דרך הפוליסה יוסתרו תחילה, הוא ילחץ על רכב חלופי שיבחר, תוך 20 שניות יוצר אישור שהרכב נבחר וזמין ולהופיע לו איסוף/הגעה של הרכב. וזה הכל מאוד אינטואיטיבי יחסית, וזהו.